נסיעה שהסיבה שאנחנו פה היא כפולה. גם אנחנו ביפו ויש חייב להיות ציון לסיפור של פייפוס, אבל גם משום שזו דרך לעשות פתיח לעולם האורתודוקסי. העולם האורתודוקסי מבין את האיקונות או את הציורים כטקסט. הוא לא רואה את ההבדל בין טקסט ובין הציור. כמו שהטקסט נועד לספר לכם על חוכמת האל, על תוכנית האל, לקחי מוסר וכולי, מי שקורא את הטקסט לא נשאר רק ברמה של אותיות על דף, אלא רואה מעבר. כך גם הציורים מספרים על משהו גדול מאיתנו. הם מספרים על בריאת העולם, הם מספרים על הגאולה דרך ישוע, והם מספרים איפה אנחנו במדרג של העולם. איפה אנחנו במדרג של העולם? אנחנו על האדמה, אנחנו היצורים הנמוכים ביותר בהיררכיה. אלה שנמצאים כאן, אלו האנשים שחיו עלי אדמות, אבל הושפעו מהרוחניות הגבוהה והאלוהית, ולכן הראש של אלה שיושבים שם תמיד יהיה מתחת לרגליים של הקדושים. יש כאן סדרה של קדושים. קדושים יש מפורסמים יותר, יש מפורסמים פחות. למשל, כשאנחנו מתחילים עם הזוג הזה, שוב אנחנו נדבר עליהם שנהיה בירדן. זוהי מרים המצרית שהלכה והתגודדה על נהר הירדן ואכלה במשך שנים רבות רק את לחם הקודש.